הכנס מתקיים בחסות איגוד האינטרנט הישראלי, שתומך בנו זה השנה הרביעית, בחסות מרכז סגי לחקר האינטרנט באוניברסיטת חיפה, תומך בנו השנה השלישית, ובחסות המכון לחקר מדיה חדשים, חברה ופוליטיקה במרכז האוניברסיטאי אריאל בשומרון. וכמובן אני מודה לאכסניה שמארחת אותנו. אני רוצה להזמין את יושב ראש ויקימדיה ישראל, תומר אשור, לשאת דברי ברכה. וואו. שלום לכולם. אני גאה לפתוח את כנס אקדמיית ויקיפדיה 2012. זה הכנס הרביעי שאנחנו עורכים בישראל, וזה מרשים לראות איך משנה לשנה כמות האנשים שרוצים להשתתף בכנס גדלה. שנה היינו צריכים לסגור את ההרשמה באיזשהו שלב, אחרי שמספר המקומות נגמר, ממש אחרי כמה ימים. את הכנס הקודם קיימנו בחיפה כחלק מכנס ויקימניה הבינלאומי. זה האירוע המרכזי של תנועת ויקימדיה, שהיה לנו הכבוד לארח אותו בישראל. כנס אקדמיית ויקיפדיה בשנה שעברה עסק בשימוש בטכנולוגיות ויקי במערכת החינוך. השנה החלטנו לייחד את חלקו הראשון של הכנס לנושא שהוא תמיד רלוונטי, ההיבט התקשורתי והיחצני בערכי ויקיפדיה, והניסיונות להתערב בתוכן על ידי גורמים בעלי אינטרס. אני לא רוצה להרחיב במילים, כי יש לנו תוכניה עמוסה ומעניינת, ואני רוצה להשאיר את הזמן לדוברים הרבים שהולכים לעלות על הבמה בהמשך היום. כן חשוב לתת לכם כמה מילים על הפעילות שלנו בעמותה בשנה האחרונה. במסגרת שיתוף הפעולה שלנו עם האקדמיה, המשכנו את שיתוף הפעולה עם אוניברסיטת בן גוריון, שבמסגרתו כותבים הסטודנטים ערכים לויקיפדיה, ואף הוספנו שיתוף פעולה עם אוניברסיטת חיפה, שיתוף פעולה דומה עם אוניברסיטת חיפה. המשכנו לקדם את התיקון לחוק זכויות היוצרים שיאפשר לציבור להשתמש בחומרים שהופקו בכספי המיסים שלו על ידי משרדי הממשלה, חומרים שחסומים לשימוש לציבור. העברנו בשיתוף עם משרד החינוך שיעור לכ-10,000 תלמידי כיתות ה' וו' שלימד והסביר להם על שימוש מושכל בויקיפדיה. קיימנו בהצלחה שני פרויקטים של שיתוף פעולה עם מוזיאון ישראל והספרייה הלאומית ועוד הזרוע נטויה. כל הפעילות המדהימה הזאת, כמו גם הכנס הזה, מתבצעת בהתנדבות על ידי הפעילים בעמותה, שישמחו לעוד זוגות ידיים, אם אתם רוצים. אם אתם שומעים משהו שמעניין אתכם, או שיש איזה פרויקט שאתם רוצים לקדם בעצמכם, אל תססו לפנות לאחד החברים בעמותה, שאת חלקם אתם יכולים למצוא פה. אני ממליץ לכם, אם עוד לא עשיתם את זה, להצטרף לרשימת התפוצה שלנו, ולעקוב אחרי הבלוג שלנו כדי לדעת מה קורה אצלנו בעמותה. אני רוצה להודות שוב לבית הספר סמי עופר לתקשורת במרכז הבינתחומי שמארח את הכנס השנה ולנותני החסות שלנו, איגוד האינטרנט הישראלי, מרכז סגי לחקר האינטרנט באוניברסיטת חיפה והמכון לחקר מדיה חדשים, חברה ופוליטיקה במרכז האוניברסיטאי אריאל שבשומרון. אני רוצה להודות למארגנים של האירוע מטעם ויקימדיה ישראל, דרור לין ואיציק אדרי, שבחודשים האחרונים עובדים בהתנדבות מלאה על האירוע הזה. I would like... כן. I would also like to thank Jay Welsh, Wikimedia Foundation's Head of Communication, שהגיע לכאן כדי לדבר במיוחד מארצות הברית. לכל האורחים הנכבדים שהגיעו להשתתף בפאנלים ובהרצאות, וכמובן לכם, שבשבילכם אנחנו עושים את הכנס הזה. תודה רבה. תהנו. אני רוצה עכשיו להזמין את נציג האכסניה המכובדת הזאת שמארחת אותנו. אני רוצה להזמין את דוקטור נועם למלשטרייך לטר, הדיקן המייסד של בית הספר סמי עופר לתקשורת ושל המרכז הבינתחומי. בוקר טוב, אנחנו מאוד שמחים לארח את כנס ויקיפדיה אצלנו בבית ספר לתקשורת, כאחד, בתור אחד שמלווה את מהפכת המידע כבר 40 שנה, משנות ה-70, אני חושב שהויקיפדיה זה אחד הדברים היפים ביותר שנוצרו אי פעם באינטרנט, ככה שאני מאוד שמח לארח אתכם כאן ורואה חיבור באמת טבעי ביניכם לבין הפעילות שלנו בבית ספר לתקשורת, שאנחנו מאוד מאוד מקדמים את נושא התקשורת החדשה. אני רוצה קצת לייחד את הדברים בהקשר לויקיפדיה, מושג שמשתמשים בו הרבה בהקשר לויקיפדיה כהוכחה, זה מושג חוכמת ההמון. כשמרצים היום חוכמת ההמון יש הרבה מאוד ספרות של
wisdom of the crowd. זה משתמשים היום הרבה מאוד, שומעים את המושג חוכמת ההמון, וגם אני מרצה על זה הרבה, כי אני עוסק בזה הרבה שנים, וכולנו נותנים את ויקיפדיה כאחת הדוגמאות של חוכמת ההמון. אני טוען שה... נראה אם זה יחליף פה, כן. אני טוען שמושג חוכמת ההמון משתמשים בו שלא במדויק בהקשר לויקיפדיה, ואני אנסה להסביר מדוע. המושג חוכמת ההמון הוא בדרך כלל מושג יחסי, אנחנו מנסים לראות האם ההמון חכם מהאנשים החכמים ביותר בקבוצה, האם ההמון חכם יותר מהמנהיגים שלו. ופה אני רוצה להראות כמה דוגמאות. אנחנו יודעים שכוח ההמון יוצר שינוי, ראינו את זה ב-1917 ברוסיה, ראינו את זה עכשיו במה שנקרא אביב החורף הערבי, ראינו את זה בקיץ האחרון בישראל, שאנחנו רואים שההמון יש לו הרבה מאוד כוח, אבל התוצאות לא תמיד טובות, כפי שאפשר לראות פה גם ברוסיה, 70 שנה, חוכמת ההמון של 1917 הביאה לה הרבה סבל, ואף אחד לא יודע איך ייגמר האביב החורף הערבי, ככה שנושא של כוח ההמון, יש לו הרבה כוח, השאלה עם ההמון חכם למשל ממנהיגיו. וכאן אני רוצה להשוות בין המנהיגות ובין אינטליגנציה. אינטליגנציה, יש הגדרה מאוד יפה של יאנג, אינטליגנציה זה יכולת של השכל לראות סדר במצב שהוא נראה כאוטי. האם למשל המנהיגים שלנו, לאור המצב הכלכלי באירופה, ביורו, הגרעין האיראני, האם המנהיגים שלנו יכולים לקבל החלטות בצורה חכמה, או האם הם צריכים לעזר בהמון, האם ההמון חכם מהם ועליהם לעזר בהמון כדי לקבל החלטות. וכאן אני רוצה להציב באמת סימן שאלה גדול ולהשוות בין מנהיגות ואינטליגנציה. יש מנהיגות, יש הרבה מאוד מחקרים שמראים שמנהיגות, האדם בדרך כלל נבחר כמנהיג כי יש לו כושר דיבור טוב ויש לו יכולות החצנה טובה, ואנחנו רואים פה יש דוגמאות של קלינטון, של אובמה, להבדיל נסראללה, אנשים שיש להם כושר דיבור וכושר שכנוע ונבחרו על סמך זה כמנהיגים. אנחנו, יש הרבה מאוד מחקרים גם בפסיכולוגיה חברתית שמראים שקבוצה בדרך כלל בוחרת את המנהיגים שלה לפי החופש שלהם, חופש הדיבור שלהם, יכולות הדיבור שלהם בקבוצות, כי בדרך כלל יש גם הרבה מאוד חשש בקרב קבוצות מלהביע את עצמך באופן חופשי, כי אנשים יש פחד קהל, פחד של פיר גרופ, ככה שבדרך כלל יש הרבה מאוד מצבים שמנהיגים נבחרים לא בגלל שבאמת יכולים, אלא בגלל שיש להם כושר דיבור טוב ויש להם כושר שכנוע והחצנה. אבל מחקרים אחרים מראים שקיים מתאם נמוך בין מנהיגות ואינטליגנציה. וכאן אני רוצה להבהיר, לפני שיהיו פה כותרות, המתאם הנמוך הזה לא אומר שהמנהיגים הם לא אינטליגנטים. המתאם הנמוך אומר שהחוכמה לאו דווקא נמצאת אצל המנהיגים. היכולת האינטליגנטית לזהות סדר במצב כאוטי לאו דווקא נמצאת בקרב המנהיגים, אלא היא בעצם מבוזרת בהמון. וככה שהמחקרים האלה על ההשוואה בין אינטליגנציה ומנהיגות הוכיחו ומוכיחים בצורה די חד משמעית שהחוכמה מבוזרת בהמון. כלומר, כדאי להיעזר בהמון כאשר אתה רוצה לקבל החלטות, לשנות דברים. וכאן אני מגיע לבעייתיות של השימוש במושג חוכמת ההמון, כי כולם דבר ראשון נותנים דוגמה ויקיפדיה, הדוגמה השנייה נותנים את גוגל. אז יש היום הרבה מאוד ספרות שמצביעה האם ההמון חכם ומתי. יש ספר מצוין שאני מניח שרובכם כבר מכירים אותו, שתורגם לעברית, חוכמת ההמונים של סורוביצקי, שהוא מתאר שלושה מצבים בלבד שההמון באמת so called חכם. והמצב הראשון, כאשר בני אדם מביעים את דעתם בצורה עצמאית לחלוטין, זה תנאי ראשוני. אם קיימת צנזורה, אם קיים חשש, בני אדם בדרך כלל לא יביעו את דעתם בצורה חופשית. אם אין אנונימיות, בני אדם לא יביעו את עצמם בצורה חופשית, וזה תנאי יסודי ראשוני לקיום חוכמת המון. תנאי שני, כאשר אין ניסיון לייצר קונצנזוס, ויש הרבה מאוד מחקרים על חיזוי טכנולוגי, יש שיטת דלפי, שיטה מאוד ידועה, שרוצים לחזות מה יהיה עתיד התקשורת, אז באים לקבוצת מומחים בכל העולם ושואלים אותם שאלות, לעשות תחזיות, ויש כל כך הרבה בדיחות היסטוריות בכל אותם תחזיות
שהשיטה של אדלפי בנויה על בניית קונצנזוס. וחוכמת ההמון, לפי הספרות, כדי שהחוכמה תבוא לידי ביטוי, אסור לשכנע. אנשים צריכים לדבר בצורה חופשית, אנונימית, ורק אז יש סיכוי שחוכמת ההמון תניב תוצאות חיוביות. ותנאי שלישי, חשוב מאוד, שקיים איזשהו מנגנון, שברגע שיש לנו הרבה מאוד פידבק, כמו בוויקיפדיה, יש לנו הרבה מאוד פידבק מהקהל, שקיים איזשהו מנגנון שיכול לעשות סינתזה מאותו פידבק עצום שמגיע ומגוון, ולקבל החלטות בהתאם לסינתזה חכמה. וזה קיים בוויקיפדיה, זה קיים בגוגל, בשיטה של הפייג' רנק שלהם, שאנשים פשוט קוראים מאמרים, ואם המאמרים חיוביים וטובים, אז הם ממליצים עליהם ויש יותר כניסות, ובשני המקרים האלה אכן המנגנון הזה עובד. עכשיו, המנגנון הזה, כלומר יש לנו פה שלושה תנאים, חוכמת ההמון לא מתקיימת בכל תנאי, אלא היא צריכה תנאים מאוד מאוד ספציפיים כדי להתקיים. האם ההמון חכם? וכיצד לשתפו? כאן יש הרבה מאוד דוגמאות של אמצעי התקשורת שמשתמשים הרבה מאוד היום. היום אנחנו קוראים לדור השלישי של האינטרנט, אנחנו קוראים דור האנימדיה, שכל אחד מאיתנו שמסתובב עם פלאפון, או עם אייפון, או עם whatever, סולארי, אנדרואיד, יכול בעצם להפיק תכנים ולהעביר אותם לרשת, ובעצם היום כל אחד הוא מדיה מהלכת, כלומר יש כאן הרבה מאוד שימושים של, יש סיקור אזרחי, יש לנו את הסיפור של, הסיפורים של, שהמטוס של נשיא פולין התרסק בפולין, הראשונים שעלו את זה, זה לא היו עיתונאים אלא אנשים שהיו במקום עם טלפון סלולרי, המטוס שנחת בנהר הדסון למי שזוכר את זה, יש תוכנות, יש הרבה מאוד כלים מקוונים, רעידת אדמה בסין, טוויטר, יש לנו הרבה מאוד דוגמאות, האינטרנט היום, יש הרבה מאוד כלים מקוונים חינמיים, ואני ממליץ לכם לקרוא את המאמר שפורסם ב-IBM. קפצתי פה, מה זה? יש, טוב, אני שואלי, נפטר על זה. יש הרבה מאוד היום כלים מקוונים באינטרנט שמוצאים חינם כדי לנצל את ההמון לצורך מטרות ספציפיות. יש מאמר של IBM בשנת 2011, מאוד מומלץ לכם לקרוא. יש כלים למשל ליצירת סקרים מקוונים, יש כלים שמיועדים לקירוב בין קבוצות מפולגות, יש כלים שמיועדים לעידוד לפעילות פיזית, יש כלים שמעודדים יצירת רעיונות חדשים, אנחנו רוצים להשתמש בקהל כדי לקבל רעיונות חדשים, יש כלים שאנחנו רוצים לחנך ציבור מסוים למטרות מסוימות, יש כלים, יש עשרות אם לא מאות כלים חינמיים באינטרנט שמיועדים כדי לשתף את הציבור, ויקיפדיה זה אחד מהם. את הציבור, אני רק למען הגילוי הנאות, אני כבר משנת 72 הדוקטורט שלי היה בנוי על בניית מערכת הצבעה אלקטרונית ב-MIT, שאפשרנו לקבוצות בסדר גודל כזה להביע ולהשתתף בדיון פוליטי ולהביע את עצמם בצורה אנונימית ולהשפיע על הדיון. יש פה תמונה של שר החינוך של מסצ'וסטס שתקשר עם 90 ראשי מחוזות במסצ'וסטס כדי לנסות לאפשר להם להגדיר מה צריכים להיות תחומי החסות שלו. ככה כל הדוקטורט שלי בעצם היה בנוי על איך לשתף את ההמון ומה המשמעויות ואיך זה משפיע על הדינמיקה של קבלת ההחלטות כאשר מאפשרים לציבור גדול להביע עמדה בצורה אנונימית, ככה שזה אני כבר באמת מתעסק בזה הרבה שנים. היה פרסום שסטודנטים יקבלו 7,500 שקל לכתיבת טוקבקים וסטטוסים נגד האנטישמיות, וממשלים גם כן פועלים הרבה מאוד ביצירת כלים לאפשר לציבור להשתתף בקבלת החלטות, להביע עמדות על חוקים. יש לנו כאן את אצלנו השר מיכאל איתן, מאוד פעיל בתחום, גם ועדת טרכטנברג הפעילה הרבה מאוד רשתות חברתיות כדי לתקשר עם הציבור. החבר'ה שלנו בבית ספר לתקשורת היו אחראים על כל הפיתוח הפלטפורמות האלה, ויש ספר שאני מניח שחלקכם מכירים שנכתב על ידי נובק שנקרא וויקי גוברמנט, דרך הבית הלבן, כשאובמה נכנס לבית הלבן הוא הנשיא הראשון שנבחר בגלל הרשתות החברתיות, אז איך הבית הלבן ניסה ופיתח שיטות כדי לקבל פידבק מהציבור, ויש ספר מעניין שנקרא וויקי גוברמנט שהמטרה שלו באמת הייתה לא כל כך מוצלחת, אבל המטרה הייתה באמת לשתף את הציבור. המסר שאני רוצה להגיד כאן, שאני חושב שמשתמשים בחוכמת ההמון
בהקשר לא נכון לוויקיפדיה. אני חושב שוויקיפדיה, האינטרנט, כשרוצים להשתמש בהמון גדול, נכון להשתמש בו כאשר מחפשים מידע, בהקשר למידע. לדעתי אין לזה קשר בהכרח לחוכמה. קבלת החלטות, ואנשים הרי לוקחים את מושג חוכמת ההמון מוויקיפדיה ואומרים אוקיי, עכשיו בואו נאפשר לציבור הגדול לקבל החלטות. ככה גם הדמוקרטיה עובדת, וראינו כבר מי נבחר בגרמניה בצורה דמוקרטית ב-33. ככה שלדעתי משתמשים במושג חוכמת ההמון בהקשר הלא נכון של ויקיפדיה, כי ויקיפדיה, חוכמת ההמון קיימת כשיש צורך בהרבה מאוד מידע ולאפשר לציבור לתקן מידע, לספק מידע, לציבור הרחב יש מידע עצום. ולכן ויקיפדיה פועלת בצורה מאוד חכמה במנגנון שהיא הקימה, אם לא היה מנגנון סינתזה חכם שהקימה המערכת ויקיפדיה כשהיא הוקמה, הדבר הזה לא היה עובד, וזה היה התנאי השלישי שציינתי קודם. ככה שאני חושב שלסכם, ויקיפדיה זה דבר נפלא, אסור להסיק מסקנות מהיצירה הנפלאה של ויקיפדיה, להקיש מזה על קבלת ההחלטות במישורים פוליטיים, כי שם זה יותר מסוכן, כי ראינו שלא בהכרח הציבור יכול לקבל החלטות, ובדרך כלל לא כל אחד יודע את המידע הדרוש כדי לקבל החלטה נבונה, אסור לעשות הקשות לא נכונות. ושוב, אני שמח מאוד לארח אתכם פה, אתם מוזמנים כולכם לבקר היום, מחר, מתי שיהיה נוח לכם, בבית ספר לתקשורת. חנכנו עכשיו מוזיאום הראשון בישראל לתקשורת, שאפשר לראות שם מכשירים ממרקוני ועד למכשיר שהקליט את בן גוריון, שהקליט את מגילת העצמאות, כך שאנחנו מאוד נשמח לארח אתכם במוזיאום שלנו ובבית ספר שלנו, במעבדות שלנו, ואני אשמח אם תראו בנו בית של ויקיפדיה ישראל, כי אני מאוד, באופן אישי, מאוד מאמין במסר שלכם, בעשייה שלכם, ורואה בזה הרבה ברכה. אז תודה רבה לכם.